סיכום הנקודות לשיעור מספר 33, עמודים 1000 תקנ"ז, תקנ"ח, נקודה ראשונה. עמדנו בשיעור הקודם, שכולם בחוכמה עשית, הוא האור של למד בית נתיבות החוכמה, ועל פיו, עם ההגבלות שיש בו, נבנה עולם הצילות, וכן עולמות ביה. וזאת להבדילו מאור של צמצום א', שאיתו לא בונים את עולם הצילות, אולם כן משתמשים בו. נקודה הבאה. בעולם הצילות, הפרצוף אינו נשלם בבת אחת, ולא רק שנוסף העיבור, אלא ראשית יש את מצב הקטנות, ולאחר מכן את מצב הגדלות. כאשר מצב הגדלות נקרא שמעלים את הכלים דנהי כדי לקבל גר דאורות. נקודה הבאה. כאשר זון שנמצאים בקביעות בעולם הצילות, בקומת וק, רוצים לקבל גר, הם עולים לביקוש, לאבא ואמא. אולם, לאבא ואמא אין מענה מספיק, למרות שהם נמצאים בגר, היות ובחינת גר זו היא רק בקומת נשמה. נקודה הבאה. מה הייתה הנקודה הקודמת? נקודה הבאה. לאבא ואמא יש גר דנשמה, ויחד עם זאת וג דחיה. כאשר הם מקבלים את וג דחיה מהסערות דקנה, כדי לקבל גר הם צריכים לעלות לראש דאריך. נקודה הבאה. היות ולאבא ואמא יש כבר וג דחיה במצב הקביעות, אינם צריכים את בית השלבים של קטנות וגדלות לקומת חיה, כמו שצריכים הזון. עד כאן היום, תודה רבה.